את יכולה להביא לנו... כן, אני מביאה. אני לא תופס פה. לא. נהג טבעי. ממש חסר. לא, כי אני ואנחנו אחרי הארוחה. טוב, אם את לא צריכה להסביר, זה צריך להיות אותנטי. זה נהגי בטבעיות. היא עשתה לנו פה הצגה, שואו. השואו של ניקול. תראה איזה יופי של ספינה. השואו של אימא. הנה, במחלוף יש לו מצלמה, הוא רוצה לדבר. כן. בבקשה. 4 בוקר מוקדם. לא מוקדם. תן להם לדבר. אני אמרתי לו שלא ידבר. יש לך חברה. כן. כן, אין בעיה. באמת. כן, נסדר לך את זה, אין בעיה. מה שתרצה. נסדר לך את זה. תגידי שאמא תגיד לי. חברה בקרחה, בבלי אשכרה. תגידי משהו למצלמה, אני מצלם אותך. איך היה האוכל? דומה קצת למרוקו. קצת, ממש. מה ללווה? קצת וממש. כן. העיקר הבנתי. קר, הכל... זה שנקרא די לחכימה בגמיזה ומתפס בחרביזה. אתה בסדר? מספיק. נדב, אתה רוצה להיות שחקן, אתה מצלמה מביכה אותך, אתה מדבר? ממש לא מביכה אותי. יש את הפרצוף שזה ממש כן. לא מביכה אותי. נו, אז יאללה, אז תעשה משהו. למה, מה, אני צריך לעשות משהו? למה, מה, אני צריך לעשות משהו? למה, מה, אני צריך לעשות משהו? אם את לא ב... נדב, למה יש לך רק אתה, יש לך צלחת על השולחן? אם את לא... כי עדיין לא אכלתי. רק אתה אוכל יותר מכולם, זה הדיאטה שלך. לא רואים פה את הכנרת, או... לא יודעת. מה אתה עושה בזה, אבא? בא לי לשבור את הראש. מה הוא עושה עם זה? לא יודעת, הוא עושה את זה. מה, בשביל מה, אבא? אז יש לנו מביר באוטו. ככה, בסדר, זה עובד ביחד. כשיש מצלמה, צריך להתנהג טבעי. אם כן את מנחה, צריכה לדבר יותר במצלמה. המצלמה היא לא מעניינת. שאת בסצנה וזה, זה לא מעניין. רק שאת בהנחיה. נכון שיוסי סרי הייתה לו טרגדיה עם זה, ילדה שלי. מי? יוסי סרי. מה תיסר התכוון? נפלה לו ילדה באיזה... לא יודע, הוא אלכוהוליסט, זה מה שאני יודע. באיזה קניון, נפלה לו ילדה באיזה... אני יודע שהוא אלכוהוליסט. יש להם מצבי רוח, השחקנים האלה, את לא מבינה. יכול להיות איתך ככה פתאום, קצה שלי... אמא, אני מצלם, את לא צריכה להגיד לי מה לצלם. אבא, הוא שואל איך היה. גם לה יש חיה. הוא שואל, כן. נהנית? כן. יופי. המורה שלי יכול לקטול אותנו, שיעור הבא כאילו... לא, בטיול, מהטיול והיום. הוא אמר לנו, אני דיקטטור, זה ארוך. בסדר. חולה נפש. מחר יש עוד טיול. חולה נפש. אני מברך אותך. תודה רבה. יש אנשים שחשבו ללכת באמצע. זה המורה. יונתן צ'רצ'יל. זה הסוף שוקולד הצ'רצ'יל, גם שאתה רוצה? קרוב של הקליצ'ין, זה נפי. אולי כן. מה הזמנת? גלידה? אתה מזמין את הפנקייק שלהם, כבר יותר טוב. זה מבין כמה כפיות. כמה כפיות. כמה? זה רק שלי. לא, תיזהר. זה רק שלי, אני מצטער מאוד. אני הזמנתי לבד. זה משמיע. זה באמת מגיע ישר לשם. ישר לשם זה מגיע. ככה. עותק, אני מגדלת אותו כבר הרבה שנים. מגיע מים. משקיעה אותו. יארץ, זה נופל. אתה ראית איזה משפחה משוגעת. מכירה? אמא, אל תתחלת בסימפוניה. לא, אני אומרת האמת, משוגעים, אז לא. זה קר בזה. תראה בנאי.
תשאירו לי את זה. שתדעי לך. אני גם רוצה הרבה דברים, אז מה, אני מקבל? תדעי לך. עכשיו אני שם את זה פה. ואין לשאול אותך. תודה רבה. גם אותך, גם אותך. הספינה הזאת עד לאיפה ילכה בחושך? יש גם שם. אנחנו ב-30 לחודש, ב-4 יוצאים מהמחלקה, כל הצוות, יענות של כמעט 100%. לוקחת אותם לדקספו למסעדה הזאת. כן, בטח. אנחנו נוסעים ליפו. וביפו אנחנו עושים את הסמטאות עם מדריך, ואחר כך עושים שי, ואחר כך גושית, תודה. ואחר כך פרגית של נדב. וואו. ואנחנו נפרדים מאיזה אחות שיוצאת לפנסיה. מה, זה בשבילה? למעשה הכסף, יש לי... אני לוקח את הביס עכשיו. מה שנשאר לי. פרגית רגילה. למה את צריכה לסיים את זה? טעים פה האוכל, נכון? כי היא מסיימת בסוף החודש, זה יצא לי טוב, אנשים גם... נכון טעים פה? עוד אחד. לא, ויש לי אותו. רגע, שנייה. לונה, את לא רוצה אנחנו גלידה? אוספים מכל אחד 40 שקל. זה כמו חמאה. יש לזה רופאה גם יום זה הולדת. נחתך. פשוט. תביס הנה? למה? ואנחנו נעשה לעוגה עם כבר יצא לי הטעם של הבשר מהפה, לא רוצה עוד פעם. וכולם יחזרו ברכות. לא. קצת? נסעת סגרת. למה לא? יש פה חבילות. מה את חושבת? אני יודע לבד ככה. מה זה הדבר הזה? אפליה. ניקול. לא, אני לא רוצה. אין בזה מלח. לא רוצה. למה היא נותנת לי גדל אותו לבד? למה מי סוחב אותו? סוחב? כן, פה. שחת אומרת לאלוהים, תשמע, זה לא פייר, לגבר נתת חבילה ואני מה? אז יום אומר לה, אל תדאגי מותק, זה שלך, הוא רק סוחב לך את זה. נכון יפה? מה? בדיחות של אשכנזים. בדיחות של עובד סוציאלי. טוב, לא צחקת? לא, בדיחה בסדר. סבירה. זה לייזר, זה בדיחה של לייזר, זה לא שלך. לא, זה לא בדיחה שלי. לא? איזה מספיק בבדיחות האלה. באמת? מביכה אותו. מה זה מביכה אותו? חבל על הזמן. בסדר, יש, אני אכלתי. אמא, את רוצה גלידה? זה חברה שלי בעבודה. אולי אמא רוצה גם להתקדם. השמין פתאום, אני מכירה אותו על זה. אני אומרת לו, יושקו, מה קורה לך? תגיד, כשאתה מסתכל ככה, אתה רואה אותו? אתם בטח רוצים? תסתירה לך אותו, אתה כבר לא רואה אותו. נדב, להשאיר לך גלידה? אני צבאי, דתי. אמא, קצת. לא, אני לא. קצת? היא אומרת לי, תני שאמרת לו, תאמיני לי שהוא התחיל לעשות נטע. נתתי לה, היא לא רצתה. היא לא רוצה. רבי. יניב, אני מוכרח לציין שזה היה... איך הפרגיבון, אתה הכנת אותו בשנייה, נכון אבל הוא טעים? הם יודעים פה לצבל את הבשר טוב, זה מה שטוב פה. כאילו מאחורה המראיין. תני לי לצלם אותך. תירגעי אמא. תראה את השתי מנות כאילו זה היה... זה מנת חלבון גדולה. כל הדרך הוא משגע אותנו שהוא רעב. 5:45, 5:47, 5:48. בוא נצלם אותך. הנה, אני אצלם את עצמי, תהי רגועה. רגועה, היא לא רגועה. יש צילום עצמי. הנה, את רואה אותי? הנה, תראי, את רואה? כן, אבל אני לא רואה אותך טוב. נו, יניבי, תגיד משהו. תירגעי, תהי רגועה, הכל בסדר. כל הכבוד לך, באמת. המסלול היה 10 והמסעדה הייתה 10. חוץ מהמנות, קטנות לא חשוב. הרבה כסף. לא חשוב. לפני שאני אבוא פעם הבאה, אני אדבר עם המנהל, אתם תראו מה שיהיה פה. חגיגה. איפה? לא נבוא לפה. שאלה באיזה גישה את באה, למה אני אבוא לפה? לא איתה אבל. לא, היא אמרה שלא. חכה, אנחנו נראה את החשבון עכשיו. כן בעיה. חשבון זה לא קשור. איתה היא שהרוויח 1,000 שקל, אתמול שיוציא את הכסף. שכחתי את הארנק. לא, מה פתאום, הוא צריך. אני מזמינה. שיוציא את הכסף. חצי. לא, חצי אחלה.
טוב, נו, רינה תשלם הכל. טוב, נו, יאללה. רינה תשלם, לא נורא. לא מפחידים זונה וזין. הנה, עוד פעם המילים הגסות. עוד פעם זה הבדיחות של האשכנזים. עוד פעם. מה אתה רוצה? זה גם מה שאתה היית אומר לחיילים בצבא. לא הייתי אומר את זה. ככה אתם מדברים, כל המאקים והרס"פים. אני אומרת לו, זה יעלה לך כסף, הוא אומר לי, את יודעת שלא מפחידים זונה וזין? אמרתי לו, מה אתה אומר? לא ידעתי את זה. לא מפחידים יונה ביין. או, עברית נקייה. בלי יין ליונה תראה מה יקרה למסכן. אוי, עכשיו לנסוע לקריות. תקרב לו את הצלחת. אבא, אתה אוכל הרבה טריגליצרידים, יש לך הרבה בדם, זה לא טוב. אתה אוהב סוכר. אני יודעת שזה הבעיה שלי. הרבה טריגליצרידים. עם אלונה, ברקה, אחרי שהוא סיים. ברקה. הוא פירק את הצלחת, ברקה. טוב, יאללה חבר'ה, אנחנו עוד רוצים לחזור. איפה היא? חשבון. אמא, למה? אנחנו נהנים פה. זה אוויר טוב, יש, אה? כן, באמת. אפשר לישון פה. שנדב אמר לאכול עכשיו. מחר אנחנו עובדים. עכשיו אני רוצה... אני עובדת אמנם עד 1:30 בלבד. אני לא, אני עובדת ביום אבל חמישי מאוד. מחר. יעל עובדת עכשיו רק מ-9 עד 1. אני עובדת מ-8:30 עד 1:30. כן, העורך דין שלהם נסע לחו"ל. איך את לא מכירה אותו? אתה לא היום מה הוא אמר? מכירים אותו? אדלר, הוא ידוע. מה? את יודעת כמה עורכי דין אומרים עליהם שהם ידועים? לא, הוא עובד עם אולמרט. זה מקורי הוא אוהב הרבה מתוקים. לא, לא, זה לא כל כך טוב, יש לו טריגליצרידים, יש לו. למרות שהכולסטרול שלו נמוך, אבל... כולסטרול, הוא מכיר אותו. לא, אבל יש לך טריגליצרידים. יש לך משהו אחר. יש לך שומנים של מתוקים, אבא. אני תרופה נגד כולסטרול. נכון. יאללה, היא נרדמת. כן, איפה היא? נו, איפה היא? איך קוראים לה? תראה את הקרפיונים למטה, יניב. אני לא יכול לצלם, אתה מבין? בעיה פה, אי אפשר לצלם בווידאו בחושך. תראה את הדגים למטה, איזה גודל. תסתכל. ישנים. בלילה זה סימפטוני. יניב, תראה איזה גודל. תהיי איתם בלילה, תרגעי. אני אוהבת. איזה דגים. איפה מלצרי? כל דג ככה פה, איתנו. כל דג כזה גודל. פיפי קוראים לה, בואי. יום ארוך. אותנו זה יהיה. יניב, תסתכל. תראה איך הדגים קופצים. תסתכל. יואו, תראה איך הם רבים על זה. תביא להם עוד פעם, אני מצלם אותם בחושך. מקום אחד אין מה. תביא את הכוס עם שוקולד. לא, אי אפשר ללכלך, זה הבשר. את הלימון. יש פה לימון? קח לימון מפה. בישראכרט, אני לא מרגישה את זה. גם אני. תני לה. חכה אבל, חכה שנייה. זה מים